ינק! נו? 477 477 325 326 5, חרש. שמעתי אותך, 6. הלו, שיקון צמרת? שלום לך. הייתי מעוניין לברר עוד כמה פרטים על המודעה שלכם בעיתון. אפשר? אוקיי, אני ממתין, אבל תשתדלי להזדרז כי אני מטלפן מגבוה. כן, אני עוד כאן. כן, 4 חדרים, מצוין, מצוין. קומה שנייה לא כל כך מתאים. אשתי מקיאה מזה. נו, מה אפשר לעשות כל אחד עם הצרות שלו? אז אולי בפעם אחרת, שתהיה לי אישה אחרת, אה? תודה לך, תודה לך. באמת תודה. כל טוב ושלום. מה? אין לי 5.90. קח צ'ק. צ'ק כבר יש לי, תביא 5.90. רק כסף יש לך בראש, תרשום. רשמתי. כמה זה ביחד? רגע, 3,107 לירות ו-90 אגורות. אולי בכל זאת תיקח צ'ק. תיקח, תיקח, תיקח. תיקח, תיקח. זוטה לא יצא לך שום דבר. אין לי יומיים, אני אביא לך 3,107 לירות ו-90 אגורות. קח יומיים. תודה. רשמתי. מה אתה עושה ביומיים? כסף. בוא, קח את הברזלים, הולכים תלפין. אין לך משהו אחר שמה? רגע. רגע, בסדר, א' כהן מציע, כן? קריית אינטרנשיונל, פאר בסטנדרט אמריקאי, שקט, מהודר. טלפון. רגע, במשרד, 211 211 370 370 אמרת מר כהן, נכון? א' כהן, כן. 0. הלו, אפשר לדבר עם מר כהן? או דוקטור יאנק? מר כהן, שלום לך, מדבר דוקטור יאנק. הייתי רוצה לברר כמה פרטים נוספים על קריית אינטרנשיונל, אם לא קשה לך. בהחלט. כן? אני מבין, סביבה טובה, נו, שכנים טובים, חשובים יותר מכיווני אוויר טובים, כמו שאומרים, סוף סוף אוויר לא מנגן באמצע הלילה על פטיפון. מה? כן, כן. בהחלט, הייתי רוצה רק לשאול, כמה דירות כבר נמכרו בקריה? אני מבין, זה... לא, לא, זה ממש בסדר, כן. מתי אפשר? כן? כמה שיותר מוקדם? היום אחר הצהריים זה מצוין. ב-5 יוצא מן הכלל, להתראות, מר כהן, כל טוב לך. שלום, שלום. בבניין הזה ממול? בבניין הזה ממול נמכרה עד עכשיו רק דירה אחת, זאת מלמעלה, משמאל, בקומה השנייה. איפה נתחיל, דוקטור יאנק? לא יודע, איפה נתחיל, שוט? כאן, ראשונה על העמודים. אך, יופי, יופי, יפה מאוד. חכה, תראה מה שהולך בפנים, איזה פיניש, איזה פיניש. כבר מפה אני רואה שהפיניש בפנים יוצא מן הכלל. יאנק. תודה, דוקטור יאנק. הפיניש, פיניש. כן, אולי כדאי שתבדוק את הפיניש. בסדר. תן לו לבד, מר כהן, הוא מאוד רגיש לפיניש. תגיד לי, מה יהיה פה מאחור? זה המרכז המסחרי. ושמה? ופה יהיה מקום חנייה ליד כל בית. כל אחד? כן, כל אחד. יכולתי לבנות בקלות פה עוד בניין אחד, אבל העדפתי להשאיר את זה פתוח, כדי שיהיה מקום ליותר אוויר או לאיזה גינה קטנה. תיזה את דוקטור יאנק. כן. הכל כמו שכתבתי בעיתונים, סטנדרט אמריקאי. כן. אין פה פוילשטיק. הבת שלי קנתה פה לא רחוק איזה דירה. ברצינות? כן. נשואה לדוקטור. עולם קטן. והוא מרוצה, הוא מרוצה.
פה אני בודק כל אדם כמו אתרוג, אם הוא מתאים או לא מתאים. ככה צריך, כן, ככה צריך לעבוד. אני רוצה לבנות פה שכונה שיהיה נעים לגדל פה ילדים. בוודאי, שכונת עילית. כן, עד עכשיו, תודה לאל, רק אקדמיים, דוקטורים וקצינים. זה יפה. כן. כן, דוקטור, אתה לא תצטער, דוקטור יניק, אתה באמת בהחלט לא תצטער. אצלי הכל, אתה יכול לראות, כל לירה לאן היא הולכת. זאת דירה לכל החיים. למשל, האמבטיה שלי, האמבטיה. אוקיי, רבותיי, פיניש משגע, קנינו. ראית את האמבטיה? נהדר, יפה מאוד. גם הבת שלו קנתה פה. לא נכון. אתה מדבר, כן נכון. איפה היא, מי? מר כהן, תשמע, אנחנו רוצים לדעת מתי, כמה ולמה. אתה לא רוצה להיות עוד בניין, אתה לא צריך, קנינו. אבל יש בניינים אפילו. לא, לא צריך, אם היום לא נקנה, מחר זה יעלה כפור. לא, דוקטור ינק, לא אצלי, אל תעליב אותי, דוקטור ינק, לא אצלי. אצלי עומדת היום הדירה על 820 אלף. כן, זה לא סופי, אם נוסיף על זה את מע"מ, מע"צ וגינון. סליחה, מר כהן, מה עם חנייה? חנייה זה קשור למע"צ. דוקטור ינק. עולם קטן. עולם קטן, דוקטור ינק. אבל כל יחד לא יעלה על עוד 100, 120, 150 אלף מקסימום. כסף קטן. כסף קטן, נכון, בהחלט, בהחלט, זה לא הרבה. כמה אנחנו צריכים לתת? עכשיו 50 אלף עם חתימת רוזה. על השאר נסכם. מתי? מה מתי? מתי נסכם? מתי שתרצו. מחרתיים, בחמש אצלך במשרד. מחרתיים אצלי בחמש במשרד. תכין תי עם שתי כפיות סוכר. אתם לא רוצים טרמפ, איך תשיגו? אני אמרתי אלימות, נלך לבנק שלך, אני אקח הלוואה. רגע, למה לבנק שלי, למה לא הולך לבנק שלך? בבנק שלי אנחנו מחזירים את ההלוואה לחנות, שכחת? אתה חושב שיתנו לנו? למה לא? בשביל זה יש בנקים, לא? עכשיו תגיד לי, מאיפה נשיג ערבים? בשביל להיות ערב מה שצריך זה בסך הכל תעודת זהות. ומאיפה נשיג תעודת זהות? על זה לא חשבתי, אבל בשביל זה יש לנו לילה שלם. לא, סע. שלום, חבר מנה בבקשה. כן, ותעודת זהות בבקשה. הנה, יש לך את כל התעודות. לא, לא, רק תעודת זהות בבקשה. למה אתם פה? למה לא? לא, למה דווקא פה? מה, איזה מין מקום זה? תגיד לי, מה השאלות האלה? אני יודע למה פה, אתה חושב שאני קובע? שלחו אותי לפה, אני פה. אתה חושב שאני בא בראש פתאום להיות דווקא פה להקים במחסום, לשמוע מ-50 אנשים, למה אתם פה? למה אתם לא פה? אנחנו פה, תשאל את הרמטכ"ל, יש שר ביטחון, יש אלוף, מה אתה רוצה ממני, תגיד לי? אני אשאל אותך שאלות, מה אתה עושה פה? מה היא עושה על ידך? אשתך יודעת מזה? תיסע. נודניק אחד. 50 אנשים, כל אחד עם הסיפורים שלו. מה יצא הכל? הוא התחיל. ולמה לא לקחת לו את התעודה? עזוב, נראה לך עובר. כנס, כנס לכביס, בא מכונית. ככה. תסתכל. לא, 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 סע, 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 מה אתה רוצה? סע. שלום. שלום. או, ערב טוב. ערב טוב. תכבה בבקשה מנוע, אורות, תכבה. תודה, חבר את הרדיו. תעודת זהות בבקשה. בבקשה. תודה רבה. המפקד. כן? או רגע. מה הבעיה? עוד 026. עוד 026, לא טוב, לא טוב. תתקרב בבקשה לצד הזה של החלום אחד. אנחנו כנראה נצטרך לקחת לך את התעודה. שתיים, שש... כן, בסדר, מיד נברך. הלו, נמר? כאן נמר שלוש, נמר, כאן נמר שלוש, האם אתה שומע אותי, עבור? לא שומע אותך ברור, חזור שנית. נמצא איתי פה עוד 026. אני חוזר, 026. להחרים? דבר יותר בקול. הבנתי אותך, להחרים, רות סוף, תודה. בעיה עם 026, אני לא מבין את העניין הזה. אתה יודע
יודע מה שהכי מצחיק? הכי מצחיק שגם לי לקחו. גם, נכון? כן, לקחו לו. ומדברים על זיוף של סדרה שלמה שם. לפחות שהיו נותנים משהו רשמי במקום התעודה ולא את הפתק המצחיק הזה. איזה פתק? זה פתק תעודה זמנית, אני מיד מוציא לך אחד, רק שנייה. כן, באמת בושה. דווקא פה הם חוסכים, לא היו יכולים לתת משהו יותר מכובד, באמת. איך משאירים בן אדם בלי תעודת זהות? מה אתה דואג? כולם קיבלו כזה, אתה לא היחידי. גם אנחנו נחזיר לך את התעודה תוך יומיים שלושה, אם הכל בסדר, אדוני. אני לא מבין את זה. אין פה מה להבין, אדוני, סע לשלום, תוך יומיים שלושה הכל יהיה בסדר. סע, סע. תודה רבה לך. סע. ערב טוב, אדוני. שלום. כמה יש כבר? יש מספיק, יאללה, בוא נזוז. זה נחשב ליום מילואי? בטח, אתה רוצה פתק לביטוח לאומי? למה לא? בוא נשתה כפה. ההלוואה תינתן ללווה בשיעורים ובמועדים כפי שנקבעו לידי הבנק, זה לא חשוב לנו, גם זה לא... כן. הקרן והריבית ייפרעו לידי הלווה בתשלומים חודשיים רצופים. במקרה שלך, שאנחנו מכירים את אבא, זה יהיה 33%. תודה רבה. הלאה. לא, שום דבר, זה לא חשוב. לא מעניין, הרבים הצעירים, אבל גם זה לא חשוב. למעשה, במילים פשוטות, אתה צריך להביא לנו ארבעה ערבים. ברגע שהם חותמים, תוכל לקבל את הכסף, לא נעשה לך בעיות. העיקר שיהיה מוזל טוב. תודה רבה. איך קוראים לכלה? ביאנקה. ביאנקה, יפה. מר לפטל, אני דיברתי עם הערבים, הם יגיעו עוד הבוקר, והם יחתמו בלי בעיות. יופי, אז תוכל עוד היום לקבל את ה-50,000. תשאיר רק את השמות של הערבים. בבקשה. מה שלום אבא? כרגיל. מה עושה אבא שלה? בולש שקמי. במשטרה? בשקם. בצ'קים. יופי, יופי. אני נורא מודה לך, מר לפטל, באמת. אבא רב. עזרת לי, אפשר? שלושה, אנחנו פה. הזמנה תשלח? אבא ישלח. להביא משהו? צ'קים. חותמים פה על ערפות. שם, תודה רבה. תודה. סליחה, מרשות כפר פה. מרשות יצא ממש לפני 5 דקות. אוח, באמת, רוזין דפר כזה. הרי רק לפני שבועיים אני קפאתי איתו בשביל לחתום פה על איזה ערפות שלו, זאת אומרת, שסתם רצתי כמו משוגע. בשביל לחתום על ערפות אתה לא צריך אותו, ייכנס. שב, שב. תודות. מה שמך? ארנולד יואכים גלסברג. דוקטור. לסקר, כן, הוא מסר לי את שמך, את יודעת זו בבקשה. יא. מיד. בבקשה. תודה. בבקשה לחתום כאן, בבקשה. יא. אוח, אוח, אוח. אני רואה שאני שוב ראשון. כן. אולי אפשר לחתום שני או רפאי? מה זה כבר משנה? אני לא כל כך פופולרי. צחוק בצד, כבר היו מקרים. נו, באמת, שמרשות לא ישלם, דווקא הוא... נו, טוב. אז איפה לחתום? כאן, בבקשה. יא. וכאן? יא. יא. שתבות? ארנולד יואכים גלסברג, יא. חתימה מלאה. ארנולד יואכים גלסברג, דוקטור. בבקשה. תודה רבה. תודות. העת. אוח. בוא נגמור, אדוני, כי אני מסליחה.
אני ממהר. תחתור כאן בבקשה? כן. כאן? כן, ראשי תיבות, כן? ראשי תיבות? כן. קח אותי ממלאה. מלאה. בבקשה. נורא מודה לך. על הדבר. שלום, אדוני. שלום. שלום, שמי דוקטור ינק, אנחנו קבענו פגישה עם מר כהן, הוא ישנו? מר כהן? דוקטור ינק נמצא כאן, בסדר, יכול להיכנס. תודה, אתה יכול להיכנס. בבקשה, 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 נחכה לך. כנס, כנס. נו, כנס. בקרות, שעה, השנה, שאלתי... תגידי לי. כן. בא לך שאני אראה לך את אוסף הבולים שלי? תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? את האמת? את האמת. אני מת להדפיס למדים על המכונה שלך. אני בטוח שאני... כהן זה סטנדרט, זה לא סתם קבלה. זה לא היה סטנדרט, לא היינו קונים, אדון כהן. אז שיהיה במזל טוב. כל טוב לך, אדון. אנחנו עוד נתראה. תודה רבה. אני רק אציף ראשון, אם אנחנו נותנים כבר בשלב זה להכניס ליד הדירה כל מיני דברים, לארגן, אתה יודע לסדר. בהחלט, דוקטור ינק, בהחלט. חתמתם חוזה? אני מודה לך מאוד. הדירה שלך. כל טוב להתראות. אתה חביב מאוד, אדון כהן. תמשוך! שוט, תמשוך! זהו, טוב מאוד. שוט, שוט! אחרי שתמשוך, תרד לעזור לי, טוב? איך שאני סורן לעבור דירה, אני... שקט, מה אתה צועק? אתה תעיר את השכנים. איזה שכנים? הוא אמר שהוא מכר את הדירה הזאת שמה, נכון? כן. חושך? כן. נו יושנים? שקט. טוב. שקט. שקט, למעלה. ביי, תתרום. 100%, ותחזור אחר כך עוד פעם. שוט, איפה שמתי את הסנדוויץ'ים ואת הטרמוס? הייתי אומר לך, אבל אני לא רוצה להעיר את השכנים. שכנעת אותי. תביא אחד עם קשקבת. או, אלה דיבורים. אתה רואה? אף ויטמין בפנים. תיאבון. ובצהריים הולכים לאכול בגנון. זה לא הולך יותר. למה? הילדים הפסיקו לקנות את הטריק הזה של ביס אחד חמודי, ביס אחד אדוד, ביס אחד חמודי, ביס אחד אדוד. הרי מקבים צעקות כאילו לוקח את הראש מהפה. יענה, תקבעו מהפך. גמרתי, מה העניין? הוא בא. מה זאת אומרת הוא בא? הוא בא, ועוד עם קליאנטים. איך הם נראים? אין בעיה. זה הבניין הכי טוב שיש לי בסביבה, אדוני. זהו, כמו שכתבתי בעיתונים. בזירות, בזירות. כמו שכתבתי בעיתונים, הכל סטנדרט אמריקאי. אין לך וכן. עכשיו תראה מה שהולך. אוח, גברת, תיזהרי, גברת, תיזהרי. אבל אין לך מה לחשוש, אין לך מה לחשוש. עכשיו, הכל יהיה פה מרוצב, הכל יהיה פה מרוצב, אנחנו עושים. יואב, תשמע עכשיו. אתה רואה שם? אתה רואה שם? פה זה השארתי מקום פנוי כדי לבנות איזה בית כנסת קטן. יכולתי בקלות לבנות עוד בניין, אבל מה? השארתי את זה מקום פנוי. מה יהיה שם? שם יהיה המרכז המסחרי. אבל תראה מה שהולך בפנים, תראה מה שהולך בפנים. הכולת, הכול, הכול, יקן, הכול, בטח. זהו, זה העל. פץ וביסקום, פאטר נומיני ביסקום, קקטוס חומוס בקקטוס. ברוכים הבאים, צורכים אישי. אני לא יודע, זה דוקטור ינק, תגיד. סובר, ברוך בואך לצל קורתנו. אדוני,
אנחנו גרים בקומה ראשונה. אני יכול לעשות את זה. לא בפתאום. הם לא גרים פה. הם דוקטור יונק. הם לא גרים פה. חכה רגע, אדוני. דוקטור יונק. שלום. שלום, שלום. סליחה, אני השכן החדש. כן, ראיתי אתכם. מלמטה, ואנחנו לא כל כך מאורגנים בדירה, אין לנו כלום. אז סליחה, אולי אפשר כמה פרוסות לחם? כן, למה לא? ברצון רב. תודה. בבקשה, בתיאבון. סליחה, תודה. לא דבר, שלום, ברא. שלום, אני החבר של השכן. כן. מקודם. כן. אין לנו ממש כלום בדירה. אפשר לשים משהו על הלחם, איזה מרגרינה אולי או מה? אז למה החבר שלך לא אמר קודם? הוא ביישן כזה. סוף שכנים. נכון, שכנים טובים יותר טובים מכיווני אוויר טובים. בדיחה טובה. תודה. אם זה לא קשה לך, אני... כן, למה לא? קח לך מרגרינה. עכשיו לא נאכל לחם יבש. תמרח לך, חס וחלילה, באמת. כן, וטוב לדעת שיש שכנים טובים בבית. תודה רבה לך, באמת. אם תצטרכו משהו, אתם יכולים לקפוץ אלינו. תודה רבה, די מורגן. תודה רבה. להתראות. ירק? נו, באמת, רבותיי, במקום לרוץ הנה וחזרה למדרגות, אתם יכולים להיכנס אלינו לחול ותרגישו את עצמכם כמו בבית. תודה, זה נורא... ינק, אפשר להרגיש כמו בבית! תודה, סליחה. תודה רבה לך, זה נורא חביב מצידך. רגע, רגע, סלח לי, רגע, לא, באמת. אוי, לא, זה לא מחוץ. זה לא מחוץ. אני אחד פעם באתי, תודה לך. תסלח לי מאוד, אני מאוד לא אוהבת שניגשים אליי. סתם ככה לה, באמת אתה מלכלך לי כאן את הכל, אני לא אוהבת זאת, אני לא אוהבת ששמים לי, אתה לא רואה שהכל חדש. אם אתה היית מבקש ממני, אז אני הייתי עושה לך חביתה בפריג'ידר. לא, אל תזרוק ככה, אני בטוח באמת, בכל מקום אתה שם לי את הדברים. אני מבקש... במקום לשים את השם? שם, כאן על השולחן, באמת, אבוש עם הרגל. לא, לא, מה אתה עושה? נו, באמת. קצת שמן, זה לא... קצת שמן, אבל אתה שורף לי את כל העניין. אוי, לא מלמעלה, לא מלמעלה, אז אני שונאת את כל הלכלוך הזה. אוי, לא ככה, באמת, אני מבקשת. תשים מים בבקשה על הביצים, בסדר? אני אשים מים על הביצים. אבל תראה, אתה מטפטף לי לכל הכיוונים. הייתם אומרים שאין לכם כלום, אז אני הייתי מזמינה אתכם לארוחה. אבל ככה אני אגיד לך משהו. מוכנה בבקשה להדמיד על האהבה הזו? כן, ככה להתפרץ הביתה, זה באמת לא עניין. זה לא... תראה, מה אתה עושה שם? לא, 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 לא. בבקשה ממך. קצת פירות. כן, תשים על השולחן. היית אומר קודם, אז אני הייתי... אני... מה זה הריח הזה? שום דבר, כלום. משהו נשרף. מבחוץ, לא. שום... זה בא מפה, לא? לא, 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 אדוני, באמת, אתה פותח לי את התנור, אני אפילו לא מכירה אותך. אוי, מה? מה אתה עושה? נעים מאוד. נעים מאוד. אוי, אדוני, באמת, זה לשבת. לא! אני לא ידעתי, זה בסדר. באמת, אל תעשו לי את זה, אני... לתוך הזה, אני לא אוהבת שמלכלכים לי בכל הכיוון. לא, זה הביצה, זה השכנים החדשים, הם באו לבקש לחם. שוט, שוט. אוי, יאללה, כל הכבוד, איזה פישוט, תשמע. יש איזה פישוט אוהב, אחד את המקום. שוט, צריך עזרה? אוקיי. זהו, ישר, טוב מאוד. תמשיך ככה, לא, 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 עזוב, אל תשבור לצדים. ישר אליי, טוב מאוד, תיזהר פה, יש דלת, טוב מאוד. ובתנופה, איופה, טוב מאוד. חתיכת עבודה. יאללה, אתה לא היית צריך להתאבץ כל כך, אתה יודע, אתה ממש קורע את עצמך. פשוט, אתה יודע שבשבילך אני מוכן לעשות אקו. נחזור לבניין? כן, בדרך צריך לקחת עוד את ביאנקה, אתה זוכר? מה חשבת? שאני אשכח את ביאנקה... אני אשכח את ביאנקה! תגיד לי רגע, יניק, אנחנו לא מגזימים? כן. מה כן? אנחנו מגזימים. לא ברצינות, תגיד, כמה כלי אני כבר ברחוב? 8. וכמה צריך? הערכה שלי, מקסימום עוד 4. אני מאוד מקווה, בגלל שעוד מעט נגמרו לנו הטריקים. שוב, צלך את התחת הגלות המחורבן!
אבל אני מתעסק עם ביאקה, מה אני יכול? אני מתעסק עם חיות. אז אני יודע מה ידיים בחייך, מה אתה רוצה ממני? שתקה רגע, שתקה. אבל חבר'ה, תכנסו. יש אורחים. אוי, שלום רבותיי. שלום לכם. תתכתו את זה, תקחו, תקחו, הסירחון הזה יישאר פה לפחות עוד שבועיים עד שיצמחו לנו הבוטנים. דוקטור ילק, זה יש לו בדיחות יפות. הוא צודק ילק, פה הוא צודק, מי שותן בוטנים בחורף? בואו לראות את הפנטהאוס, בואו לראות את הפנטהאוס. לא, מה פתאום הם לא גרים פה? תגיד לי, גברת, את גרה בזבל, אנחנו באים פה לעבודה. זה לא, זה זבל, זה עבודה שלנו, באים פה מהמחפש. בואו לראות את הפנטהאוס. אם אתם תגורו פה, אתם מוכנים בבקשה להכניס לדירה את זה. תפסיק במה אתה רע, זאת אומרת. אין לנו מקום באמבטיה. אתם מוכנים? אם תגורו, כמו קורה לנו את הפנטהאוס. זבל בדירה? דוקטור יונק! דוקטור יונק! זה יפה, באמת יפה. רואים שידור באמת יפה. קומה שנייה, יש לנו מקום. לא, זה שום דבר. זה שום דבר, אין לכם. אלה לא גרים פה. זה סתם דבר. אבל לא ראינו שום דבר באמת. בעניין הזה גמר. רק נראה, רגע, חדר או מה או שניים באמת. שלום, שלום, פשוט תראה מי כאן. לא נכון. כן, נכון. לא נכון. כן, נכון. דוקטור ילק! תיכנס, מה אתם רוצים ממני? מה כל הבדיחות האידיוטיות האלה שלכם? מה כל הקרקס הזה? מה זה? מה זה, מה זה? מה אתה צועק? מה, למה שאני לא אצעק? 10 קליינטים כבר הברחתם לי עם כל הבדיחות האידיוטיות האלה שלכם. סליחה, 12 קליינטים. איתך אני לא מדבר, דוקטור ילק. את הביזנס הרסתם לי! תגידו מה אתם רוצים! תגידו מה אתם רוצים! אנחנו לא רוצים שום דבר, מה אתה רוצה? אתם כן רוצים! אני מזהיר אתכם, דוקטור ינק, אני אלך למשטרה! לא כדאי, סגור, סגור! לך אני לא מדבר! לא כדאי! יש בתי משפט במדינה הזאת! על מה הוא מדבר? תאמין לי, תגיד לי! יש גבול לכל דבר, דוקטור ינק! אתם חושבים שיש לי רק את הבניין הזה למכור? יש לי עוד הרבה בניינים אחרים! כן, רגע, איפה? אמרתי לך, איתך אני לא מדבר! דוקטור ינק, אני רוצה שתגיד לי סוף סוף מה? מה כל הקרקס הזה? מה הולך פה? מר כהן, זאת חוצפה. אתה מתפרץ לבית לא שלך. אתה צורח על אנשים. תסלח לי מאוד, אני לא מבין את זה. אנחנו חתמנו איתך על חוזה. נכון. שילמנו לך דמי קדימה. מה זה? שוט, אני לא יודע. אתה יודע, משום מה העסק איתו לא דופק. לא דופק! מי דופק? מו דופק? לא אכפת לי החוזה שלכם, ולא אכפת לי מי דופק. או שאתם... מפסיקים עם זה, או שאתם עפים מפה? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת אנחנו עפים מפה? איתך אני לא מדבר! עוד פעם הוא לא מדבר, ואתה לא מדבר איתי, מה העניין? בגללכם, אני לא אוכל, אני לא שותה, אני לא ישן בלילות, אשתי חושבת שאני משוגע. הילדים שלי חושבים שאני משוגע, אפילו בשכונה כבר חושבים שאני משוגע. הרסתם לי את הבריאות, הרסתם לי. רגע, אם זה בריאות זה דבר אחר. על בריאות אנחנו לא... בריאות? לא, זה דבר אחר. תשמע מר כהן, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל שתהיה בריא? אולי צלחת מרק עוף חם. כן, זה טוב. הבריאות שלי מעניינת אתכם. תתפלא. הבריאות שלי מעניינת אתכם. תתפלא. אז אני אגיד לכם מה יכול לעזור לבריאות שלי. מה? רק דבר אחד. שאתם עפים מפה מיד. מה לעוף? מה לעוף? אתה מדבר כמו ילד. באמת, לא, עזוב. לא, חשבתי שהוא. אתה יודע כמה זה יעלה לך, מה? לא אכפת לי! כמה? מה כמה? כמה יעלה לי? מה? שתעופו מפה. זה לא בעיה. הוא מדבר. זה רשום אצלנו מזמן. שוט, תגיד לו כמה זה יעלה לו בשביל שאנחנו נעוף מכאן. תראה, זה הכל רשום אצלי, זה ככה. יש 50,000 של החוזה, נכון? עכשיו יש עוד 170 לירות העז, פלוס 400 לירות שונות, יש 100 לירות הוצאות שוטפות, איפור, מייקאפ, בוטים שזרענו, יש 3,107 לירות ו-90 אגורות שהוא חייב לי. לא, זה בינינו. זה בינינו, זה שום דבר. במילים אחרות, מ-55,000 תקבל עודף. ואנחנו מסתלקים. זה הכל? זה הכל. זה הכל. ואני לא רואה אתכם יותר. אתה לא רואה אותנו יותר כאן. אתם תכננתם את הכל! סליחה, נכון. תכנון זה עוד איזה 160 לירות. תכנון כלול במה? 55,000. גרוש לא יותר. אתה יודע מה? או תקבל מזה עודף. נכון. ואני לא רואה אתכם יותר. מחר אצלי במשרד, אתם מקבלים את הכסף, אתם חותמים שאין בינינו שום חוזה, ואני לא רואה אתכם יותר! סליחה, מר כהן, אז ב-17:00 אחרי הצהריים? ב-8:00 בבוקר!